אז בואי אהובה ונתחבר, חבקי אותי חזק ונתגבר, נשכח את כל מה שעלינו עובר, מבטיח לך הכל עוד יסתדר. אז בואי אהובה ונתחבר, חבקי אותי חזק ונתגבר, נשכח את כל מה שעלינו עובר, כי על האהבה האל שומע. אני מורחת לאק ג'ל שחור, שכבה ראשונה ולמכונה. אני מורחת שכבה שנייה של לאק ג'ל ולמכונה. ברגע שזה יצא מהמכונה וזה דביק, אני הולכת להשתמש בפיגמנטים. זה פיגמנט זהב, ירוק בהיר וירוק כהה. בעצם אני עושה אומברה, אבל אני עובדת עם האומברה מאוד בעדינות על מנת באמת לחבר. אז בהתחלה אני תופחת יותר חזק וממלא יותר צבע. כשאני רוצה להגיע לנקודת החיבור, אני מושכת טיפת הצבע ומברישה מהציפורן את הכל. עכשיו אני הולכת לצבע הבא. עולה טיפה על הזהב וחיברתי ומזגתי אותם. ותופחת. ממשיכה עוד טיפונת למטה. מנגבת והולכת לצבע הבא. אולי איתו טיפה למעלה. והנה חיברתי שלושה צבעים ביחד. עכשיו אני יכולה לסיים את הקישוט עם האומברה ככה ולשים טופקוט, אבל אני הולכת לצייר. ג'ל לציור שחור ואני הולכת לצייר. עכשיו מי שפחות מיומנת בציור, אז אני ממליצה לה לשים טופקוט, לצייר ואז להכניס למכונה ולשים שוב טופקוט, וככה אם היא התבלבלה היא יכולה למחוק, היא לא הורסת את מה שקיים כי יש לה טופקוט מעל. אופציה, במקום לשים טופקוט על הכל אחרי שזה יצא מהמכונה והתייבש, יש אפשרות לשים עליו את הפויל בדיוק כמו שעשיתי פה, אבל בגלל הדוגמה שתהיה שונה אני לא אשים. אז מעל אני מורחת טופקוט ובזה סיימתי את הקישוט.
וזה כמובן הולך למכונה לשתי דקות ואיבוס סופי. וזה יצא מהמכונה אחרי טופקוט. אז יש שתי אפשרויות כמו שאתן רואות, והאומברה פשוט מדהים מדהים. זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטונים הבאים.